מתואמים, אבל איך אתה מגן אחד אם קבל את החוף לקראת הבוקר? אנחנו מתואמים איך אני מקבל? כל המיטות בצד הזה, ריכוזים של הזה, ולטרקטור עובר בתשע, עשר, לוקח הכל.
כל השישיות. שנייה, אני אומר שזה ממש טובה שאתה חושב את הכל. זה שיהיה... So many ways a love like yours, only you can bring. I'm a saint, I'm a saint, I'm a saint, I'm a קשר רגע לצד, אליאס. קשר רגע לך.